hold on me, יש אינפו, יש אינפו. תעזבו את האילר השיטר הזה, לא לרץ עליו. אחד הדיסמונטד. טוב, בוא נראה. אוקיי, הם עושים, בואו אליי לכיוון דיסמונט עליי. אתה מאחורה, אליור, סונינו. פודה, פה עושים משהו? כן, פודאפ, יאללה, פודצ'ק עכשיו, פודצ'ק, כולם. אתה בלי הילר, חכה, תחזיק, אל תתחיל. הולד אפ. אל תיתן להם להכניס לך לאוטפוסט. זריז, כולם לאנורפט, כולם לאנורפט. תרגו את המוב במסך הזה, אני לא רוצה לראות אותו בעין שלי, כולם לאנורפט. דפקתי קדימה, יש אינפו. הם מתקרבים. הם מגיעים, הם מתחילים ללכת. הם עושים אינצ'אפ. סבבה, כולם נורפסט. תמשיכו להתכוון לנורפסט. הם מתחילים לעבור. סבבה, תתכוננו, אנחנו עושים אנגייג' לסאוט איסט, חכו, אנחנו מתכוננים אנגייג' לסאוט איסט, רגע חכו קצת, תתקרב קדימה, מוכנים, סאוט איסט, רגע, אני יודע שאתם ברוץ, מוכנים, סאוט איסט בעוד 3, סאוט איסט בעוד 1, 2, 1, עליי, קלאפ, יאללה, קדימה, תנו בהם. נורפסט, כולם נורפסט. קייט אחורה, תעשו אילן לוגי, נורפסט, כולם מערכת נורפסט. עוד רואה עליי. נורפסט, תהיו מוכנים. אנגייג'ים, קולדאונים, יש קולדאונים? הלו. יש. קולדאון, אתם מוכנים לאנגייג'? כולם מוכנים לאנגייג'? תהיו מוכנים, אנחנו מתהפכים על סאוט-איסט, סאוט-איסט בעוד 3, סאוט-איסט בעוד 2, סאוט-איסט בעוד 1, עליי, תנו בהם, קצ'ן קיל, ברול דם, לתפוס, שימו לב מאחורה, שימו לב, תמשיכו להתקדם, סטב אליי, דרויד עליי מסריך. אני אעשה לוט, תמשיכו להתקדם, תמשיכו. דרויד בדתקירה. עדיין חיים. אילים מלא. אני מוסיף את הטמבל הזה, תמשיכו. אני עוצר אותם? מולה, חכו, יש בדרוק, חכו קצת, מולה, תמשיכו לכיוון הסרטית, מולה, אחלה, יש כל אנחנו הולכים לגש בעוד 1, בעוד 3, בעוד 2, בעוד 1, פסות מסניסר, עליו, בול על הטמבל הזה, יופי, כולם לצאת לכיוון הנורפווסט, לכיוון האוטפוסט. סגור, בסדר, כולם לכיוון הברידג', תהיו פה על הברידג', אני רוצה את כולם פה לידי על הברידג'. הם היסיבים מהקולר. אני רוצה שכולם יהיו פה לידי בברידג', זה לא חכם לעשות בלומים, יברחו לא ממך. חכם לעשות זה טבעי, הם לא ילחמו. סבבה, אני רוצה לראות את כולם בגוש, יאללה, עכשיו בואו לכיוון הנורפיסט, אני רוצה שתחתכו, תעשו חצי לכיוון הנורטיסט, חצי לכיוון... הם כולם עליך, הם כולם פה. והם מחליפים, הם פה. לכו לצ'וק לכיוון הסף, איתי תופס. תפוס. רגע, שנייה, חכו, לכו לצ'וק, לכיוון הצ'וק, כאן, תהיו עליי, דיסמונט עליי. תפסנו. הם נלחמו. בסדר, זה לא משנה. בסדר, האם הכל טוב, אני סומך עליהם. תמשיכו ללכת, לכיוון הרועד. הם עשו דיסמונט בתוך האוטפוסט, זה דיסמונט אינסייד. סבבה, מעולה, תמשיכו. אני רוצה אוקולט, בבקשה, אוקולט, תהיו מוכנים. רגע, חכו, אני יודע, אני מחכה, חכו, לכיוון הסאוט-ווסט, לכיוון לתוך האוטפוסט בעוד 3, בעוד 2, בעוד 1, לכיוון האוטפוסט, קלאמפ עליי, הוא פחור לכיוון הסאוט-איסט, כולם אחורה לכיוון הסאוט-איסט. דיפנסיבל נוגי, כולם לאיסט, אנחנו עולים על הצוק, כולם לעוף לאיסט עכשיו, לא אכפת לי, כולם לעוף על האיסט עכשיו. טוב, כולם עולים לצוק, אני רוצה את הצוק הזה, אני רוצה להילחם על הצוק הזה. כולם לאיסט. רק את המובים. כולם לעלות על הצוק, אני רוצה על הצוק. על הצ'וק. חכו רגע, אין אינפו. רגע, חכה, הם עושים אינצ'אפ. בסדר, אין בעיה. נוגית אין אינפו, כולם על הצ'וק. אינגייג'ר שלהם זה EQ10, הוא על אינקובוס, תיזהרו. סבבה, אין בעיה. אני עוזר לך, לא רוצה, תוריד אותו. אין בעיה, חכו. נוגי איפה מבחינת פוזישן? הם בווסט שלך, קצת מחוץ לאוטפוסט, אבל רובם בתוך האוטפוסט. אני רואה את הדיפנסיב טנק. הם עושים קום, אתה יכול להרוג אותו כי הוא כאילו אין לו דיפנסיב. לא אכפת לי, לכו לכיוון הסף, כולם לסף, אנחנו באים מהצד, אני רואה את הדיפנסיב טנק שלהם, אני רואה, תתחילו ללכת לכיוון הסף. אני הולך לכיוון הסף, כל ה-DPSים, הכל מאחור, כולם מי שמאחורה,
לכיוון הסף, אנחנו הולכים כנראה דרך נסו הצד להרוג השני. אותי ואת דאונלוד, כי אנחנו אין בעיה, למטה. בסדר, אין בעיה, אנחנו נעשה להם קלאמפ מהצד השני. תתכוננו. נוגי, אני רואה את המסך שלך. הם מחזיקים בפנים. אני מעלה עם המסך שלך, תתכוננו לכיוון הנורף ווסט, כולם מתקדם הם לנורף. היחידי בפנים. הם מתחילים להתקדם לסאוף ווסט של האוטפוסט. זה בסדר, אני רוצה פייק אנגייג' H2O אני תן נכנס. פייק לא משנה. H2O תן נייט הלמט לכיוון פייק אנגייג' קדימה, נייט הלמט עכשיו, H2O אני רוצה שיעצור אותנו. הם שמו גרדון, אין להם יותר. מולה, חכו, יאללה, עכשיו אנגייג', לא פיס, בעוד 3, בעוד 2, בעוד 1, קלאמפ עליי, פרקו אותם, מעולה, ברול, צאו החוצה, לא, אתה לא יכול לעשות בול, אתה תמות. יופי, כולם לצאת לכיוון הסאוף ווסט, דיפנסיבית צריך, כולם לעוף לכיוון הסאוף ווסט, בדרוק, שים להם בדרוק לפרצוף, דאונלוד שים להם בדרוק לפרצוף, עופו לכיוון הסאוף, אילסונינו, כולם לעוף לסאוף, יש פקודם, הלו, יש פקודם, מתעורר, אנגייג' לא מפיס בו 2, בעוד 1, קלאמפ עליי, פקו אותם, מעולה, תנה בלייט, הוא פחר, סאוף ווסט, כולם לסאוף ווסט, עכשיו, כולם לסאוף ווסט, לא אכפת לי מכלום, כולם לסאוף, בסדר, סאוף, הם בורחים. מעולה, יאללה, מאונט אפ, לא, מאונט אפ, וזהו, סיימנו את הפיסטה. אני תפס, יש אצלי 2, כאילו. לא אכפת לי, מאונט אפ, עופו, מאונט אפ, אחי. מאונט אפ, בלי פיסטה, כולם לסאוף. בלי פיסטות, בלי תפיסות, בלי קאץ' אנד קיל, פייט או לא פייט, זהו, כולם לסאוף, יאללה נוגי, זה הקולר של מרטוק הראשי כרגע. כן, MICV, ענו בזה. יאללה נוגי, תן אינפו על מפה הבאה, תפך עליהם בפול גז. למה את אני צריך שנייה אחי שאלה. יאיר בלי פלאג, וולדמורט בלי פלאג, הוא הרוט בעונש. בסדר, כן, אז אני הוא לא יודע למה רלוונטי, באתם הוא כאילו פשוט בלי לא פלאג. רלוונטי. יאיר, תעשה טוב, הרבה. לא אכפת לי. לא אכפת לי, שקט, קום, כולם לסתום, דיסמונט, לכו קצת לנורף איסט, תעשו שם דיסמונט ותתחילו להתקדם אליי. לא רוצה את המונטים בפרצוף שלי. הם עושים דיסמונט. סגור, מעולה. לוגי, אתה יכול לתת לי אינפו מאיפה הם באים, מאיזה צ'וק, הם באים מהסאוף-איסט נאו, הם עולים מהסאוף-איסט. יפה, הם עולים עכשיו, הם עושים לינצ'אפ. לכו לנורפסט. פוד צ'ק. פודצ'ק נאו. פודצ'ק, כולם לעבור אותי. אוסי צ'ק, למי שלא עשה עד עכשיו כולם לעבור אוסי. אותי לכיוון הנוף, כולם רוצה לעבור אותי לכיוון הנוף. H2O תהיה לידי, אני רוצה פייק אינגייג'. H2O תהיה לידי, אני רוצה פייק אינגייג'. מעולה. נוגי, תקדם קצת קדימה, תגיד איזה. H2O, אני רוצה הם פייק עושים אינגייג'. לינצ'אפ סופר ספרייט, תיזהרו. H2O, אני רוצה פייק אינגייג'. בוסקילה, תן זה נוקות לא עובד קדימה, להם. בוסקילה. אין להם נייטל. אני אמור להיות דיפנסיב, אין בעיה, בסדר, בוסקילה, תן נוקות קדימה. נוקות קדימה. רגע, חכו קצת. הם בנורפיסט שלך עכשיו. סבא, מעולה, חכו, אנחנו עושים, חכו הם נכנסים לתוכך, יש אי לרוקו בסוף. סבא, תהיו מוכנים, אנגייג' לסופקיס בעוד 3, 2, 1. אומייגאד. טוב, תתעלמו, תדבר. דיפנסיב, כולם לעוף לכיוון הנוף. הילים עליי. כולם לעוף לכיוון הנוף. הם בסופר פרץ' עליך כאילו. נוף, תהיו מוכנים, קולדני, סימן שאלה. כן, אתה יכול להמשיך. קולדני, סימן שאלה. טוב, תהיו מוכנים, אנגייג' עליי, לתוך האמצע, בעוד 3, 2, 1, עליי, על המקום אנגייג', מעולה, כולם לכיוון הנוף, הכל דיפנסיב. מעולה, בוסקילה, כולם לכיוון הנוף, אין להם מילרים אחי, אין להם מילרים. לא אכפת לי, סטייבלייז לכיוון הנוף, אני רוצה לראות אינפו, כולם הם מתקדמים לסאוף-איסט נאו, מתקדמים לסאוף-איסט בלי הילרים כולם לעוף אחי. לכיוון הנוף, אוקיי, תעשו בול לקינגבקר עד בזה, יש להם מילר אחד, קוראים לו רוקו. אני רוצה את הקינגבקר עד בזה, יופי, מעולה, סטייבלייז לכיוון האיסט, כולם לאיסט, אליי, אוקיי, תחזרו לווסט, מונטאפ, יש לי מלא שקים. אנחנו עליהם בפינג, אנחנו עליהם בפינג אחי, תבוא לפינג, תפסיק להתברבר. בכיוון הסף, אני מסתכל עליך נוגי במסך, הכל טוב, אני רואה הכל סטייבלייז,
יופי, מעולה, תפסו, תרגו את הרוקוקו המסריח הזה, זה ההילה שלהם, דיינו אותו, הכל, אני רוצה הכל. דקה, אנחנו ירדנו עליו. עכשיו תרגו את המפגר הזה, יופי, מעולה. לא, אבל אני אומר, תשאירו, אני אין לי ציוד, מפגרים. אל תדאג, יש לי הכל בשבילך אחי. פרס לך סוריון, דבר, תשלח לי, תשלח לי רואה טרייד. יופי, בסדר, קצ'ן עכשיו קיל, קצ'ן קיל,